וזה באמת מראה שזה כמובן סוגיה שהיא רלוונטית לכל אזרחי מדינת ישראל. אני באתי לפה דווקא כשרה, חברה בקבינט המדיני ביטחוני, וכחברת כנסת של הבית היהודי וכאימא, להגיד בבירור שהנושא הזה נמצא כל הזמן על סדר היום של הממשלה, שאנחנו מנסים למצוא פתרונות. אני מסכימה איתכם שיש כרגע באמת, אפשר, מה שאמרת כל הזמן זה דבר מאוד מאוד חשוב, שצריך כל הזמן להיות עם היד על הדופק ולא לפספס הזדמנויות, ושכרגע בגלל המצב הלא פשוט בעזה, אנחנו צריכים לדעת לנצל את ההזדמנות הזאת על מנת לראות אם אפשר להתקדם בנושא הזה. צריך לדעת שדרישת החמאס לשחרור כל הסירים שופרי שלי בשביל להיכנס למשא ומתן היא דרישה שאנחנו לא מוכנים לה, וחשוב גם שנאמר את זה בקול רם. ובהחלט יש נקודות לחץ אחרות שהממשלה צריכה ויכולה להפעיל וגם תפעיל. אז אני רוצה להגיד לכם תודה למי שבא. אני חושבת שמאוד חשוב גם עלינו לשמור את הנושא כל הזמן בסדר היום. כל אחד מאיתנו תמיד יש הרבה דברים חשובים, אבל זה נושא שאסור להרפות ממנו. אני אומרת לכם שגם אנחנו כשרי קבינט נמצאים בישיבות ובגיבוש הפתרונות.